אני מירושלים, קוראים לי סבא גנשירה, אני בת 50, יש לי 5 ילדים, 2 נכדים, אלמנה, זהו. אני לא עובדת, אני עבדתי בעם, אבל עכשיו אני במשרד התעסוקה, אצלהם חותמת מעם בחודש, נותנים לי 1,400 שקל. שכירות של הבית שלי, $600. אני גרה בהר הזיתים, ברחוב החדש, גרה בבית יפה, ובאמת אני אוהבת הר הזיתים, מקום יפה, מכל העולם באים לשם, נהיו נשכנים, אנחנו ואתם ביחד, יעני היהודים, נהיו נשכנים, אבל לא מסתדרים. כל הזמן יש בעיות, יש, כמו שאומרים, יורים בזה, יורים בזה, לוקחים אנשים, מחזירים, זה. אז באמת, השכונה לא הייתה כמו שהייתה פעם לפני 16 שנה, אבל עדיין היא טובה, אבל הבעיה שאנחנו לא מסתגלים ביחד. אני מקווה שיהיה לנו באמת שלום אמיתי. אני יודעת שיש זה אשליות מתוקות, ואני נרדמת מול האשליות, אבל אני מקווה באמת שיהיה שלום. אנחנו רוצים את זה גם. לא בשבילנו, אנחנו כבר עבר הזמן שלנו, אבל בשביל הילדים שלנו, בשביל הנכדים שלנו. רוצים שיחיו בשקט, זה הכל. אנחנו כולנו בנו אדם, חיים ביחד, אוכלים ביחד, עובדים ביחד. אז באמת לשנות את המצב הזה, לא הממשלות שלנו ישנו את זה. הממשלות שלנו באמת לא יעשו שום דבר. אנחנו צריכים להיות יד ביד לשנות את המצב הזה כולו.